אז היי גלידות, מה נשמע? והיום אני רוצה לענות על שאלה שחזרה הרבה בדיסקורד. אני לא אגיד שמות מי מה מו, אבל הבנתי שהרבה מכם הסתבכתם עם ההורדה וההתקנה של הטקסטורה שלי. ועל זה אני רוצה להסביר היום. כי בעצם זאת גם הייתה אחת הבעיות שלי כשאני חיפשתי טקסטורה להוריד. אז אינטרו ומתחילים. אז כן, אחרי שתלחצו על הקישור לטקסטורה שלי, בעצם שנמצאת באייסקרימשן של הסרטון האחרון שהעליתי, אתם תגיעו לדף הזה. עכשיו, כדי להוריד את הטקסטורה, אתם תצטרכו ללחוץ כאן, תיפתח לכם הרשימה הזאתי. אתם תצטרכו ללחוץ על הורדה. בעצם עכשיו אתם תצטרכו להמתין כמה שניות עד שזה בעצם יוריד את זה. A few moments later. אוקיי, אז עכשיו אחרי שזה הוריד את זה, אתם תצטרכו ללחוץ כאן על הצג הכל. אז בעצם זה מה שזה יפתח, זה בעצם יפתח את האזור של ההורדות. אז לוחצים הצג בתיקייה. אז אתם תועברו לדף הזה בעצם. עכשיו אני מתנצלת, יש לי בעיה בתוכנת צילום, אני צריכה לפתור את זה. בעצם עכשיו אתם רואים את זה בעצם כמו מראה, אבל אני מניחה שאתם תבינו בערך. עכשיו זה התיקייה שזה הוריד בעצם. מה שאני אעשה עכשיו זה אעשה גזור. אחרי שאני גוזרת את התיקייה, אני ארצה להדביק אותה על שולחן העבודה. אז אני אעבור לשולחן העבודה דקה. בעצם אני פתחתי תיקייה חדשה, ואני אדביק פה בעצם את מה שגזרנו מקודם. עכשיו, הקובץ הזה הוא נמצא עכשיו בקובץ זיפ, בעצם צריך WinRAR כדי לפתוח אותו. ברוב המחשבים יש כבר WinRAR, אבל אם אין על המחשב שלכם WinRAR, אני אשים לכם לינק באייסקרימשן להורדה של זה בעצם, ההתקנה ממש פשוטה. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אלחץ על זה דאבל קליק כדי שזה ייפתח. אוקיי, וזה בעצם פתח לי את החלונית הזאתי. מה שאני עושה, אני לוחצת על זה לחיצה אחת, זאת אומרת לא לפתוח את זה, ואני גוררת את זה לאיפה ששמתי את התיקייה הקודמת, בעצם של הזיפ, קובץ זיפ. והנה, כמו שאפשר לראות, זה באמת הוריד את זה לכאן. עכשיו את זה אני גוזרת, ותכף אני אסביר לכם איפה מדביקים את זה. בינתיים נעבור למיינקראפט. אז עברתי למיינקראפט, ומה שאני עושה עכשיו, אני לוחצת פה, על Options. פה אני אלחץ על Resource Packs, ופה בעצם יש את כל הטקסטורות שיש לי כרגע מותקנות על המיינקראפט. כמו שאתם רואים, אני הסרתי מראש את הטקסטורה שלי, כדי שאני אראה לכם איך אני מתקינה אותה, ובאמת שהכל עובד. אז מה שאני אעשה עכשיו, אני אלחץ על Open Pack Folder, ועכשיו זה פתח לי את זה. כאן אני בעצם מדביקה את הקובץ שגזרתי מקודם, שבעצם חילצנו מהזיפ, ואני מדביקה את זה פה. אוקיי, והנה בדיוק כאן נמצאת התיקייה שלי. עכשיו אני אחזור למיינקראפט. בעצם עכשיו כשחזרתי למיינקראפט, אם עשיתי הכל כמו שצריך וזה, זה היה אמור להופיע לי פה. אז למה זה לא הופיע? כי בעצם עכשיו צריך לעשות רפרש, בעצם לרענן את העמוד הזה. איך אני עושה את זה? אני אעשה פה done, אחזור, ועדיין זה לא מופיע, כי מה שאני צריכה לעשות זה לשים עוד איזושהי, פשוט להעביר מכאן לשם איזושהי טקסטורה, לא משנה איזה, וללחוץ פה על done. עכשיו, כשמופיע המסך הזה של מוז'נג, אני מחכה כמה שניות, וזה בעצם אמור להופיע. אני אלחץ עוד פעם על Resource Packs, והנה באמת, כמו שאתם יכולים לראות, זה מופיע כאן. בעצם את הטקסטורה הזאת אני לא רוצה שהיא תהיה לי, אז אני אעביר אותה בחזרה לכאן,
ואת זאתי אני אעביר לכאן. עכשיו כשאני לחץ על done, תוך כמה שניות המיינקראפט בעצם יתקין את זה, הטקסטורה תותקן לתוך המיינקראפט, ופעם הבאה שתיכנסו, או שאני אכנס לאיזשהו עולם מיינקראפט, זה יהיה בטקסטורה שאני בניתי. אז כן, זה היה הכל היום. אני מאוד מקווה שעזרתי לכם, ובכל זאת, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי או כאן למטה בתגובות, או בדיסקורד שלי. עכשיו, אפרופו דיסקורד, אתם ידעתם שיש לי שרת דיסקורד? אם לא, גם פה למטה באינסקריפשן יהיה לכם קישור לשרת דיסקורד שלי. אתם מוזמנים להיכנס לשם, להציץ, להישאר, לאכול כמה גלידות, אתם יודעים, זה מתוק וקפוא ובריא וימי. עכשיו, עוד בקשה קטנה ממני, למטה יש כפתור אדום שנקרא הירשם כמנוי או באנגלית subscribe. אתם מוזמנים ללחוץ עליו אם בא לכם ככה לפרגן לי כזה וזה. גם מעליו, טיפה מעליו, יש גם לייק. אני אשמח אם תלחצו עליו, כי זה ממש מעשה קטנצ'יק שבשבילי עושה המון טוב. אז כמו שאני נוהגת לומר, היה נעים, טעים וטוב, ונתראה שוב בקרוב. צ'או.